אני רוצה לדבר על מונח שטבע שותפי היקר גיל סמסונוב, דוקטור גיל סמסונוב, שנקרא נגטיב פוזיטיב בפרסום. כל הקמפיין של 9 מיליונים שני כהן מבוסס על התובנה הזאת. פרסום נגטיב יכול להיות מאוד אפקטיבי, אני חושב שכולכם יודעים את זה. כשמדובר למשל בפרסום פוליטי, עושים המון המון שימוש בנגטיב. בישראל יש המון דוגמאות, אני לא אכנס אליהם מפאת הרגישות, אבל גם בעולם כולם עושים פרסומות נגד היריב. למה לא לבחור בשני? ואז תבחר בי. מאוד מאוד אפקטיבי. אבל זה לא קורה רק בפרסום פוליטי, זה קורה בפרסום למטרות טובות, כמו למשל Don't Drink and Drive, וכל דבר אחר שאנחנו רואים להעלות על הדעת. זאת אומרת, נגטיב מאוד אפקטיבי. אבל נגטיב גם בא עם בעיה. האם קמפיין נגטיב יכול להיות גם קמפיין אהוב? זאת השאלה שאנחנו מתמודדים איתה כמעט כל הזמן, בטח כשזה מגיע ל9 מיליון. כי בדרך כלל קמפיין נגטיב מפחיד, יוצר אנטגוניזם, ואולי אפילו משנה עמדות. אבל הוא לא קמפיין שאנשים רוצים לראות שוב ושוב, כמעט תמיד. תנסו כל אחד להיזכר בקמפיין שראיתם, סרט טלוויזיה לצורך העניין, שאהבתם ורצתם לסלון לראות אותו כשהוא שודר, והוא היה קמפיין נגטיב נגד משהו. זה כמעט לא קורה. אנחנו ב9 מיליון התמודדנו עם הדבר הזה בדיוק. כי האתגר שלנו היה להעביר מסר חריף ועוקצני שדרך אגב בכלל הגיע מהלקוח. הלקוח אמר לנו, בואו תתמודדו עם הסיפור הזה של ללמד אנשים שאין צורך לממן סוכן יותר, סוכן ביטוח. בואו תספרו להם שהם סתם בזבזים את כספם אצל הסוכן. זה לא בדיוק שהסוכן הוא האויב, אבל למה לשלם לו? וזה קמפיין מאוד מאוד חד וקשה להעביר אותו בצורה נחמדה. אבל אנחנו ניסינו לעשות בדיוק את זה. תהליך הלימוד שלנו כדי להתמודד עם האתגר היה מאוד מאוד מעניין. אנחנו פשוט חקרנו את כל הדברים, אנחנו עושים הרבה מאוד הומור במשרד, אז חקרנו את כל הדברים שנוגעים בסדרות של הומור, אם זה The Office, ואם זה אפילו Family Guy, ו-SNL, ומה שאתם לא רוצים, כדי לראות איך להראות דברים שליליים, אבל שעדיין יהיו חיוביים, שעדיין יהיו נחמדים. ואת זה עשינו בצורה מאוד מאוד מקיפה לאורך תקופה ארוכה, תוך כדי פיתוח הקמפיין. אני אראה לכם סתם רפרנס אחד מתוך הלימוד שלנו, שזה דווקא מ-Little Britain, שמי שמכיר, סדרה קומית, שיש שם בחורה שהיא נותנת שירות במין קופת חולים כזאת. בעצם הבן אדם שאתה הכי אמור לסנוע, והיא כאילו עושה דמות, הוא עושה דמות סנועה ובלתי אהודה, אבל מעצם ההומור ומעצם ההגשה, אתה מאוד מחבב אותה. The British pride themselves on being the rudest, most unhelpful people in the world. Receptionist Carol Beer is working at this hospital in Pennsylvania. Hello. This is my daughter. She's a big, brave girl, and she's going to have an operation today. Name? Tell the nice lady your name. Danielle. Danielle what? Danielle Lloyd. Age? Nearly 6. You're 5. Yes. We'll stay 5 then. Address. Where do you live? With mommy and daddy. 1772 Lincoln Road. We got there. Putting your details in now. Danielle's gonna have her tonsils removed. I've got her down for a double hip replacement. Oh no, well, there must be some kind of mistake. Computer says no. Well, that must be some other Danielle Lloyd. Computer says no. There's only one Danielle Lloyd on the system. Do you want the double hip replacement or not? No, clearly she doesn't need it. Well, she may do in the future. Look, we saw Dr. Phillips last week, and she definitely has an appointment for today to have her tonsils removed. Computer says no. Well, could you speak with somebody? I could, but... Well, thank you so much. You've been just great. Oh, could I borrow a moment of your time to fill out the customer service questionnaire?
Would you say that I've been A, very helpful, B, extremely helpful, or C, fucking helpful? וכו וכו וכו, הדמות הכי אנטיפטית בעולם שאתה בסוף מחבב אותה. אלה הדברים שלמדנו בדרך לפתח את הקמפיין של 9 מיליון. התובנה שלנו אמרה דבר פשוט, יש את סוכן הביטוח שאנחנו קראנו לו שוקה, יש את הלקוח, כאילו שוקה בעניין הזה, סוכן הביטוח הוא הבד גאי. אבל כדי שאנחנו נוכל לחבב את הקמפיין, כדי שהוא יעבוד, אנחנו עשינו מתווכת, יצרנו באמצע מתווכת, שאיתה נוכל להזדהות, כדי שהקמפיין יעבוד, למרות שהוא קמפיין שלילי וקמפיין תקיפה. תוכל להזדהות בכל זאת עם מישהי. מישהי שכביכול עובדת עבור הבד גאי, אבל אתה בכל זאת מזדהה איתה. למה? היא אנושית, היא פגיעה, היא מצחיקה, ואפשר להתחבר אליה. זה היה הרעיון שלנו, ככה עקפנו בעצם את המכשול הכל כך גדול של לעשות קמפיין שלילי, שאנשים יכולים להתחבר אליו ולאהוב אותו. זו כמובן שאני כהן. האם זה עובד? הלקוח טוען שזה עובד מאוד מבחינה מסחרית, מבחינת פניות, שזה מה שאנחנו צריכים להביא, ומבחינת העדה, לפחות לפי הבדיקה של גלוב שאנחנו רואים כל שבוע, הם עושים מחקר על זכירות והעדה של פרסומות, זה כמובן סקר אחד שהוא לא אומר הכל כמובן, אבל מבחינת העדה, פרסומת הזאת, איך שאנחנו מדברים עכשיו, אחרי 7 שבועות רצופים בפסגת הדירוג הזה, מה שכמעט לא קורה אף פעם, hopefully יהיה גם 8, אבל אי אפשר להתחייב. זאת אומרת, מאוד מאוד אהודה הפרסומת. 3 דוגמאות, ככל שהזמן יאפשר לנו. וחוץ מזה שבתשעה מיליון הכל דרך המחשב, אז... צחיקה, גם אצלנו בשוקה הכל מחשב. אלכס, תזכיר לי איך אני פותחת פוליסה דרך המחשב. מה הבעיה? נתנו מחשב. כן. תפתחי תיקייה חדשה. נו, פתחת? פתחתי. עכשיו תגררי אליה את המסמך. גוררת. ותשמרי אותו. שומרת. עכשיו תפתחי חלון חדש. פתח. פתחתי. ותזרקי את זה לשם, לתוך חלון שנפתח לך. בסדר, להתראות. תודה, אלכס. לא הגיע הזמן להפסיק לממן סוכן. מצטרפים לתשעה מיליון באינטרנט, מהמחשב או מהסלולר. נקסט. כולכם לשוקה? ממש לא. אנחנו באנו לחולל מהפכה. תעיף את היד. במקום לממן סוכן, אנחנו נפנה דוח אל חברת הביטוח. אתה קורא בעצם למרד הצרכנים? לא רק אני, אנחנו פה 9 חבר'ה מהעיר ליון. 9 מיליון? 9 מיליון, אבל בקרוב יצטרפו אלינו כל הצרפתים מפרי ועד נתניה. בסדר, גם 8 מיליון זה שם טוב. נקסט. צהריים טובים. ביטוח מקיף, מאיזו שנה הממוטה? 5,000 לפני הספירה. וואו, חדשה מהניילונים. זה הדגם הכי גניף, תחב להתקין לקודן. לא, לא, באתי כי עלה לי רעיון אחר. שאנשים יפנו ישירות לחברת הביטוח ויחסכו את העמלה של שוקה וכל הבוכלטריה הזאת. בוכלטריה? רעיון גדול. ענק. מי שיגיע. שאתה... אהבת. מה זה? יש פה עוד איזה הומו סאפיאנס עם רעיון?